זה לא רק בשבילך. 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 כמי שגדלה בבית פוליטי הבנתי בגיל נורא מוקדם שמי שרוצה לשנות את כללי המשחק צריך לקחת חלק במשחק. לכן אני קוראת לכם נשים יקרות, קחו חלק. זה לא רק בשבילך, זה בשביל כולנו. בשביל שההחלטות שהתקבלו במועצה באמת יכללו את כולם. הכל, הכל מוכרע על ידי פוליטיקאים ברמה העירונית. אם אכפת לך ממשהו, לגמרי, לגמרי, לכי לפוליטיקה. זה קשוח, אבל זה לגמרי שווה. זה לא רק בשבילך, זה כדי שההחלטות תהיינה טיפה יותר מאוזנות. מי שרוצה להשפיע, לשנות, לראות את עתיד ילדינו מול עיניהן, לא רק בלקטר, בלדבר, בלבצע, אז קדימה, להתמודד. אז המקצוע הזה הוא לא קל, צריך להתמודד עם הרבה אתגרים, אבל הוא מאוד מאוד מספק. זה לא רק בשבילך, זה בשביל כל תושבי ותושבות העיר שלך. גם להם מגיע שנשים ייצגו אותם. הבנתי שאם אני חושבת שיש לתקן עוולות, שיש לתת יותר מקום, שיש יותר לקדם דברים בחברה הישראלית, אני לא משאירה את זה לאחרים, בטח לא לדמויות גבריות, והופכת להיות חלק מהמשחק שהוא בעצם משחק חיינו. זה לא רק בשבילך. זה בשביל היכולת להשפיע על עתיד המשפחות של כולנו. זה לא רק בשבילך, בגלל שגובה החלומות קובע את גובה המציאות. וכדי לחלום צריך לדעת שזה אפשרי, שזה קיים, כדי שאפשר יהיה לדמיין את זה, כדי שיהיה אפשר לשאוף לשם. לכן היינו רוצים לראות אותך סביב השולחן, חלק מקבלת ההחלטות, לראות אותך משפיעה על החיים שלנו.